בימים ובלילות חיפשתי את שאהבה נפשי, וכאילו הכל נעלם. ברחובות הומים אדם אפשר להרגיש את זה, אומרים זו גאולה, הנה הנה זה בא. וכשהלב כמעט נשבר, שרוע על אדמת נחר, איילת השחר. מה קורה? סניף בית שמש היקרים, עמר מוסר לכם דש, מאוד אוהב אתכם. רוצה להגיד לכם שיש לכם אחלה של קומונרים, אחלה מוזס בעולם. איך אני אוהב אותו, איך אני אוהב אותך מוזס. איזה חודש ארגון מטורף, אני רואה תמונות, אני רואה עשייה. סניף בית שמש, אתם נותנים ברבק באמת, עקפתם מעל כולם את כל מחוז בית שמש, זה כבר. אוהב אתכם מאוד, מוסר מכאן דש לרכזי חב"ד, כפיר ואלקנה, אלופים, ולרכז גרעין, אליה. אין עליכם בעולם סניף בית שמש, אוהב אתכם. שמש היקרים, מזל טוב לשבת ארגון, אתם סניף מדהים, אני גאה בכם, אתם מדהימים, כל הכבוד לכם, הולך להיות מטורף, ובזכות רבי שמעון בר יוחאי. סניף בית שמש האלופים, בהצלחה ענקית ענקית, במוצ"ש ארגון, תנו בראש, אוהב אתכם מלא, יש לכם קומונרים ומדריכים הכי טובים בעולם. סניף בית שמש, איזה עוצמה, איזה איכות היה פה כל החודש. בואו נראה מה יהיה בהופעות, אני חושב שיהיה פה טוב, חולה עליכם. סניף בית שמש היקרים, במה אפשר לברך אתכם בכלל? יש לכם צוות מטורף, קומונרים מטורפים, חברים, כפיים, כפיים, כפיים. ואיך אנחנו רואים את זה? כמות אסטרונומית של חניכים, אתם בין הסניפים הענקיים שיש לנו לתנועה. אז במה אפשר לברך אתכם? בואו נברך אתכם שנייה על המהות, שזה הדבר הכי חשוב שיש. אבות אבותינו היו תנאים ומוראים, סבא וסבתא שלנו, אנשים שעלו לארץ, חסכו לפרוטה לפרוטה כדי להגיע לארץ ישראל. ואותכם אני מברך וגם אותי, שבעזרת השם תפקידנו יהיה זה של להביא את בית המקדש בבנייה בעזרת השם. עכשיו יפה, יפה להגיד את הברכה הזאת, איזה מטורף זה נשמע. ואם הקדוש ברוך הוא שם לנו את המציאות הזאת, זה המציאות שאנחנו הולכים איתו ביחד יד ביד, וזה המציאות הטובה. ומשם אנחנו מתקדמים עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואז פותחים עוד סניף ועוד סניף ועוד סניף. עד שנגיע בציפייה לבניין אריאל, ושם כבר לא יהיה סניפים. אז אנשים, בעוד איזה טיפ שלי אליכם, תסתכלו על המראה האזור 10 שניות, תגידו וואלה במה אני יכול לשפר, במה אני יכול להתקדם. בהתקדמות הזאת בעזרת השם כל אחד יקדם את עצמו, יהיה כתף וגב לחבר שלו, וככה בעזרת השם נגיע גם בזכות אהבת חינם לבניין בית המקדש בעזרת השם, בציפייה לבניין אריאל, חולה עליכם. זה בא, כך גאולתם של ישראל, בתחילה כמעט כמעט, כל שהיא הולכת ורבה.